ברוכים הבאים לאתר החדש של נמל חיפה. כל התוכן באתר נמצא תחת ששת הכישורים המרכזיים שבדף הבית, כאשר בפינה השמאלית התחתונה ישנו גם קישור לערוץ שלנו ביוטיוב. אתם מוזמנים כמובן לבקר גם בערוץ ולצפות בשלל סרטונים על הנמל ועל ספנות מכל רחבי העולם. בחזרה לדף הבית, לצד היוטיוב תמצאו גם קישור לדף שהיה בפייסבוק, גם שם יש המון פרסומים על הנמל, עדכונים וגם תמונות. חוזרים לדף הבית, בחלק הימני שלו ישנם כישורים מהירים לדפים בעלי עניין מיוחד ומתחת להם הכישורים הכחולים לעוד תמונות, סרטים וגם סיור וירטואלי בנמל. בצד השמאלי נשארנו כרגיל את מנוע חיפוש ההפלגות, רק תבחרו יבוא או ייצוא, נמל יד או מוצא ותוכלו לקבל את רשימת האפשרויות לשינוע מטען אל נמל חיפה או מנמל חיפה, הכל בטבלה הזו. בחלק העליון של דף הבית תמצאו תפריט מפורט של הנושאים באתר, מסודרים בדיוק לפי ששת הכישורים המרכזיים, כאשר לכל אחד מהחלקים בנינו דף מיוחד ובו כל המידע נמצא בחלק הזה, למשל בדף אודות הנמל. אם זה במקרה לא החלק שרציתם, תוכלו מיד לקפוץ לחלק אחר, ששת הכישורים המרכזיים נמצאים גם בצד השמאלי של דף הפנימי. בדף על מתקני הנמל הוספנו עבורכם צילום לוויין של גוגל Earth על צילום הלוויין פרוסים כל הטרמינלים של נמל חיפה. תוכלו גם uh, לעבור uh, לתצוגה של גוגל Earth, שהיא תאפשר לכם uh, בין היתר לצפות בנמל מכל כיוון אפשרי. לחיצה מצד ימין על המילה לוויין, תחזיר אתכם למצב התמונה הרגיל. הנה כאן, לחיצה, והדף חוזר. למצב הרגיל תוכלו לבחור כל אחד מהטרמינלים לקבל פרטים ראשוניים וגם ללחוץ על הקישור לפרטים נוספים הנה הדף למשל של מסוף הכרמל גם דרכי הגישה לנמל נבנו על גבי מפה לחיצה על היד בנמל והכנסה של נקודת המוצא תיתן לכם הסבר מדויק כיצד להגיע לנמל ברכב בתחבורה ציבורית או ברגל הנה כאן לדוגמה נקיש דיזינגוף, דיזינגוף בתל אביב, נבקש מסלול, מסלול ברכב, והנה על גבי המפה נמצא מסלול מתל אביב לחיפה, לנמל חיפה, לטרמינל הנוסעים של נמל חיפה, ניתן גם להקיש על המפה כדי להתקרב לאזור הנמל, כאשר מצד ימין תוכלו למצוא את הסברי הנסיעה המפורטים. נעבור דרך דף הבית לשער הלקוחות. כאן מרוכז מידע רב עבור לקוחות הנמל לאורך כל הדף הזה, כאשר בחלק השמאלי העליון ישנו אזור ההודעות המתפרצות. כאן יוצגו כל החדשות בזמן אמת על תפעול הנמל וגם מצב הנמל כרגע נמל בשגרה. באתר החדש ישנה גם תוכנית עבודה חדשה לפעילות הנמל. הטבלה מעודכנת מדי רבע שעה וישנו בה מידע על הקצאת הצוותים במשמרות הקרובות. נמצא גם uh, סטטוס אוניות חדש באתר עם כל המידע על האוניות שנמצאות בנמל, נמצאות uh, על עוגן מחוץ לנמל, אוניות צפויות וגם כאלה שעזבו ביומיים האחרונים, גם המידע הזה מתעדכן מדי 15 דקות. תוכלו מכל מקום לקפוץ גם לדף זמן האמת שלנו, שם תמצאו את תמונת האוניות בנמל ומחוצה לו, ממש ממש בזמן אמת, תוכלו לראות את הרציפים השונים והאוניות שנמצאות שם, תוכלו לשנות את גודל התמונה, לבחור את האונייה שעליה אתם מעוניינים לקבל פרטים נוספים, ייפתח לכם חלון קטן ובו פרטים ואפשרות לראות תמונות. ניתן לראות את אה, אוניות המטען בנמל, אבל גם את הגוררות שלנו ואת צירות הנתב שלנו, עוגנות או ממש בפעולה. תוכלו לשנות את אה, התמונה כדי לראות גם אוניות מחוץ לנמל. נוספנו באתר החדש גם תחזית מזג אוויר, תחזית לארבעת הימים הקרובים היא מתעדכנת פעמיים ביום והיא נותנת מלבד נתוני מזג האוויר הרגילים גם תחזית לגובה הגלים במפרץ חיפה. תוספת נוספת היא אפשרות לצפות בחשבוניות האלקטרוניות שלכם, שירות חדש שחנך נמל חיפה באחרונה, הצפייה היא דרך מערכת טסקים. בואו נקפוץ רגע לשאר הנוסעים, כאן תוכלו לקבל מידע רב הקשור לאוניות הנוסעים והתיירים, כולל לוח הפלגות וגם כולל מפות הגעה לרציפים השונים על מנת לאסוף את הנוסעים ואת התיירים. ישנו מידע רב נוסף בשאר הנוסעים, יחד עם זאת צפוי בקרוב מידע רב נוסף להצטרף לשאר הנוסעים. ישנו גם חלק מיוחד למכרזים ולדרושים. כל המידע תוכלו למצוא כאן בחלק הזה, כולל סרט העובדים של עובדי נמל חיפה. והחלק השישי והאחרון, החלק שכולל את כל המידע להיקשרות עם הגורמים השונים בנמל חיפה, כולל טלפונים, פקס ומייל. אז אנחנו מחכים לכם, באתר הנמל, עם עוד חידושים, בקרוב מאוד.